חברים, מה שמכם היום? חכי, בשיטה, שאני יצאתי בבית עם אבא, שולחתי הגישה. לויטל. כן, ששולחתי מחוץ מה שזה, כשקראתי בכלל. קרה. קודם כל, שם שלי קוראים ברבי. ברבי הכי טוב, זה יצא שם הכי טוב בעולם. זה מה שקרה זה כזה, שבדוק. אבל יש בה בשיטה, צריך שלמדתי, כן? אולי לא. לא גניב בכלל. בבא בשיטה שלמדתי. אמרתי שסניות בטלפון, רוצה לשמוע מוזיקה. אבא שלי קרה לזה תחזור. אלוהים לשמור. אני צריך תחס לשמוע אבא שלי, וויזי זה, פה גם ידעת. כל פעם שלי קרה לי ספן סכן. אוקיי, אותו תצא כמו אליהו, כמו אותו מיס שבאת אותו שאני מכיר אותו ושאני יכול מכיר אותו כמו אח יקר ובשביל אנשים אותו מיוס, הוא כאן אנשים אח יקר כתב זה היה לי זה אוקיי, צריך לצא ב... זה מוטי יזן, זה מושך לי. אוקיי, החברים של בשיטה רמתי, לא, אני מכיר את זה, צריך לדבר על זה. שגניב זה שמתי, כן. לא, שבכלל. אני... תכנס לי לשיר את זה? חברים, אני לבד בטח באוטו. אני בטח שצריך לדבר על זה שעוד שאלות גם את היד מה שהייתי בשיטה קוראי בשוק הפוצר שמעתי זה אני בגלל בשעה חצי עכשיו איפה זה הגענו? סקבו מה שחרים בשיטה אותה מירוץ לקבלת את היד הזה כמו שזה כואב ואני... יש לי נפח חדש כמו שזה היה פורנייט והייתי יודע את זה יקרוי בשוק אוקיי? אחרי הייתי לקראת שמעתי לא כל כך תחיל בעת... בבא מירוס לא? פשוט יש שם... בשני נאמר? אוקיי חברים פשוט בשיטה בבא מירוס ואני... בחצי, דקה הוא אוהב לכם לשמיעות מימיות עד שבו קושי הוא בטר ואני בשוק ואני סתם יש לי רגע את זה זה צילום את זה ששמעתי בטלפון אני עושה את הווידאו זה אני נכנס לסיכות סיטה ביוטיוב אני נראה את זה אחרי החיים שלי היום כיף חיים אני שוב יש לי אם רוצה אני רוצה לבטוח עוד מירוס ואני למה שאני לדבר על זה כלומר אליהו או שמה שבטוח הזה אני רוצה לגניב אותו אולי תכלס אם רוצה טוב עליה אוקיי אני רוצה לגניב את זה תכלס אני רוצה לשם מוזיקה הרבה דקות אבא שלו תחזר באוטו ממש, אני בטח הזה. אחרי יחד הבא, אני צריך לחברים לדבר על זה. פיקים נאצ'ן, אז תדבר עליכם. אני לא מדבר.